היי, כשאתה אגרונום שמסתובב בחקלאות תיירותית, כמו בכל מקום שיש בו חקלאות, אתה יודע לשפוט את האיכויות בצורה שונה מהקהל שנמצא סביבי, ויש פה מאות אנשים, אם לא אלפים, וזו הנאה גדולה מאוד. יחד עם זה, אני מוצא את עצמי הולך, ובכל מקום, אתם יודעים מה הדבר הכי נורא עם תותים. אז הדבר הכי נורא עם תותים, כל מי שמגדל יודע, זה מחלות. לא מזיקים, מחלות. ורקבונות. ואז אני רואה שבכל מקום שאני רואה איזה תות קצת רקוב וכזה, אז אני לא יכול להתאפק, אני חייב להוריד אותו ולנקות אותו מהשורה. אז זה חלק מהחוויה שלי שפתאום אני תופס את עצמי. אני לא עובד פה ולא שום דבר. Comes with the territory. להתראות.